קלאב. אהלן, ג'קי. כל בסדר? ברוך השם. שתדל ללכת לקלפים ככה... אז אתה אומר באמת, תעלם את הכול. ברור, מה זאת אומרת, מה שאני רואה. אני לא, אני מפחדת, נו. אוי ואבוי מלא השם ישמעו, מה זה דבר? תקשיבי. נשמע אותך רגע? קאט. בבקשה. עוד שנייה נפחת לך את כל הקלפים. אהלן. היי. בואי נשאל על עתיד, מה הולך להיות איתך בשנה הקרובה. מסקרן, לא? מאוד. בואו נראה. אבל לא ראיתי אותך מערבב. לא צריך, אני באופן אקראי לוקח לי את הקלפים שלי. גם סושה, גם מי שדה. טוב, טיל קצר, אושרת, מאוד קצר. וואו, יאללה. לבינתיים אני רק מנקה פה כל היום. תפסיק לי. קבי את הרם. לא. במפת הגורל שלך, לך צריך להיות קשר לחול. את מאלה שלא תעזבי מטרה שאת רוצה. אני רוצה בוגה בובי. גם אם תכנסי מהחלונות. מה בא יש לך? מהדלתות האחוריות. צריך לדעת את האדר של לור, של אודי. את מחפשת אגר, יוקרתית. את תוציא את הנשמה לעצמך לסביבה. אבל מה, אין בברות בזוקה? למה זה יקר? את מתאבדת סדרתית על דברים. וואי, וואי, וואי. הוא גם הוא, תעזו לי ילד. את מאלה שבטח סבתא שלך או אמא שלך היו פעמיים, שלוש ביום אומרים לך במרוקאית סבר. מה זה סבר? חכי. חכי. סבלנות. רגע. את הרבה פעמים מגיעה בחיים עם הרבה עוצמה. אוקיי. ועם הרבה אנרגיה של כוח, ואת דורסת בדרך בלי לשים לב. יאללה, יאללה, אני יומיים פה. אתה עבד, איך תעשי טיולים לבד? שכל האימהות ייקחו את הילדים שלהם! יש לך אנרגיה מאוד מטפלת. כל האנשים עם הבעיות נדבקים אלייך, והטובה... בול. תשמע, אתה תותח. את נכנסת לשנה מאוד משמעותית בחייך. קודם כל שינוי מגורים מאוד משמעותי. לא, אני לא מחליפה דירה, אני כבר שילמתי שנה מראש. תקשיבי טוב, תעברי. אל תגיד לי על מגורים. לא עובר את דירה. 2023. אוהב את הבית שלי, תבואי נעבור לקלף הבא. בסדר. המקומות שלך יבואו לידי ביטוי בדברים שהם קשורים ליופי, לאסתטיקה, לבוש. איפה נו, אולי מרנואר, מהשקל. אוקיי. לא, תפתח לי עושה, מה עם זוגיות? זוגיות שלך היא השנה, 2021. סורי, כפר, שאריות של סיגריה, אני גם הפסקתי לעצן. ג'קי, יש משהו בזוגיות שמחץ אחד את השני. אפילו כוס מים לא הבאת לי היום. כוס מים. את יודעת שאני רק שומע אותך צועקת על כולם? מה שם בן הזוג שלך? ישראל. ישראל. אפשר תאריך לידה שלו? 11/9/85. כמו אסון התאומים, אז אסון ישראל. תקשיבי, את רואה את הקלף הזה? זה קלף קצת של צער רגשי. עכשיו, אבל פתחת 300. רגע, רגע. ואני צריכה בעל נורמלי. אז תקשיבי, רגע, לא. דרך אגב, את יודעת שהצד הזוגי שלך צריך להתחבר עם בן אדם שקשור לפרסום, מישהו שמכירים אותו, מישהו שהוא סוג של סלב, וגם יש לו, או היה לו, קשר לתחום הספורט. עוד שנה נשמה, אני את האיקונית, אני אחליף. במפת הגורל שלך יש לך הריון או התחברות שקשורה לתאומים. את יודעת שיש לך קשר לשם יצחק, איציק, או יצחק, צחי. זה שם שיש לך קשר איתו גורלי. צחי? כן. בן הזוג שלך יהיה יותר מבוגר ממך בלא מעט שנים. לא אכפת לי. שימי לב, בין 5 ל-10 שנים, והוא עבר נישואים. זאת אומרת שהוא גרוש, הבן זוג שלך. אה, זה יופי. כן, כן, אני חפש עכשיו רק בגרושים, גרושים. את יודעת, מופיע במפה שאת הרבה פעמים גימדת אותו. לא העלית אותו כמו שצריך. את חווית כאן איזושהי אנרגיה של אמון שבגדו בך. עשית עליי גוגל, בפייסבוק, משהו. לא, חיים שלי, לא, לא. ג'קי, אל תוותרי על הזוגיות הזאת. אני חושב שהזוגיות שלכם היא זוגיות שהיא מעל השמיים. זה משהו שהוא קרמטי. מה יפריד בינינו? מי יכול, אה? זה משהו שהוא גורלי. לפעמים מעצבן, אבל גם אני לפעמים מעצבן. זה החיים. זה משהו שהוא מאוד מאוד מחובר. לא, אל תגזים, לא מביא לך יד, אני אכבד. אבל... או-או. כן יש כאן קלף שמראה לי שצריך לעבוד על נושא של תקשורת. נו, באמת. מדרגות, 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 מדרגות. או שלא. אוי! אוי, סליחה. אני גם רואה שאת בן אדם שמאוד התבייתי באנרגיה המשפחתית שלך. חד משמעית, אני רוצה סיליקון בציצים. רואים בין 2 ל-3 ילדים אצלך? מה פתאום, אני לא רוצה עוד. למה? אני לא רוצה, אבל יש לי אחד. יהיה לך עוד אחד. מה? יש לך בן ובת בחיים. מה? אני אעבוד על זה, אני אעבוד על זה. אני אושרת על חרר ואני ראויה לציצים. ואת אימא של ילדים תאומים, תדעי לך. שמעתי. לך יש בגורל 2 בנים תאומים. 2 בנים? כן. לך יש אנרגיה של בן.
חיים. יש לי שלושה. יש לך עוד בן שצריך להגיע לך בחיים. אוי, אני רואה כבר את הבולבול. זה היה מת, זה הרגל שלך. תקשיבי לי, תשימי מה שאת רוצה. עזוב אותי, ידי שהגיע אותי. תקשיבי לי, נשמה. מה אמרת? זה לא זמן להחליט החלטות, נכון? כוכבת, היא כוכבת. זה נחמד לראות במשפחה הזאת. איך שכל אחד בטוח בצדקתו.